אנחנו רוצים את הברכה היחידה שיש לנו היום, שהיא בעצם מחוץ להקפות, לקבל מאדם שחיזק כל כך הרבה אנשים בחצי השנה האחרונה, כשבנו עמית זיכרונו לברכה נפל בל"ג בעומר. אני עומד כאן הערב ונרגש, כיוון שבפעמים הקודמות שהיינו כאן, אני ועמית ישבנו בכיסאות, וזאת פעם ראשונה שאני דורך על הבמה הזאת. המחבל הזה שרצה להשמיד אותנו ולהרוג לנו את הרוח, הוא לא יצליח, משום שגם ביום הזה, עם כל הכאב הגדול, לצד הכאב הגדול, אנחנו מחויבים לשמוח לכבודה של ספר התורה, לכבודו של עם ישראל, לעשות כמה שיותר דברים ברוח הישראליות, הציונות. גולני, גולני שלי, גולני שלי, גולני, גולני שלי, גולני שלי. איזה שמח פה לשמוע אתכם כולם. ואף על פי שהתממה עם כל זה, אחק אלו, אחק אלו, בכל יום שיבוא, בכל יום שיבוא.